את הטבלה בעצם אפשר לראות אותה כבר שעשינו מזמן, לפני מלחמת תופת יצורה יצוקה, אבל אני עכשיו נחזור על זה כדי שהטבלה תראה יותר ברור. אם כן, מה שידוע, סיפור ידוע שרב מרדכי אליהו אישר אותו, והבן שלו, כמו שרב שמואל יהודה ביוטיוב אומר, כן, זה היה סיפור מעניין, קבר רחל, שרב מרדכי אליהו תמיד היה הולך מתפלל שם לפני המלחמה, הוא ביקש מרחל שתציל את החיילים. וזו הטבלה שבעצם אפשר לראות אותה כשתשימו במחשב בתשס"ט מלחמה בעזה או רחל אמנו בעזה. ומה שמצאנו אז, עוד לפני שהמלחמה התחילה, מה שרצינו לדעת שבדרך כלל זה אנחנו עושים, מנסים לראות איזה רמז למלחמה בעזה, אז שמנו את התאריך בתשס"ט והמלחמה, כן, המלחמה, רואים פה את המלחמה, ואז זה ממש מופיע פה, ואז כשהסתכלנו, נדמנו לראות שבאותו דילוג שממשיכים הלאה, הופיע משפט מעניין, שמח לרחל. וכיוון שאז לא הבנו מה זה, חוד האישה לפני השם, רק כששמענו את הסיפור, הבנו שהשמחה לרחל, האישה לפני השם, כפי שהרב מרדכי אליהו סיפר לבנו, ששמע את הסיפור, כן, כן, הסיפור נכון, וידוע שאפילו שירדו את חולים, לפני המלחמה, כמה שלוש או ארבע פעמים, הלך והתפלל וביקש מרחל שתציל את בניה, את החיילים. אם כן, הטבלה מעניינת, כפי שאמרנו, וגם מה שמופיע פה זה מעניין בו בצבא, מעניין מופיע פה הצלה ממוות, אותם מחבלים. מה שמעניין גם, שבאמת סוף הטבלה באמת אומרת מה הייתה התוצאה והיקום, והכתום עד חומה, כן? שברוך השם ישראל זכתה לניצחון. בכל זאת מפה, מה הכוח של תפילה שבזכותה באמת הרבה מאוד ניצלו באותה עופרת יצורה, אותה מלחמה בעזה.